מעולה. עכשיו אנחנו מחטאים לו את ה... אני מבין לך את הדברים. אתה מבין. אתה, מה שאני רוצה, בבקשה, אדוני, שאתה תפתח לי את זה, בבקשה. את הפולידין. כן. ולהביא לך את הפולידין. כן, ואנחנו נחטא לו את הפולידין. יש פה זה כאילו עצבים, זה כואב? לא, זה לא כואב כי זה קליפת הקביעה, זה נכון. זה שיתק את כל העצבים. בבקשה, תרחיק את הפקק. ויכל זה צורב או משהו? לא, לא. זה צורב רק איזה פצע פתוח שזה. עושה את זה בעדינות, לאט לאט. זה חם, מרגיש חם כזה. זה מתנפח יותר, לא? אני שונא פילודין, הוא נראה כמו דם. זה נראה כאילו מורחים לי את זה בחריף פשוט. זה פולידין, לא פיל. אוקיי, תסגור את הפקק. תן לי את האלכוהול. רק שנייה, אבא. כן, כן, אתה מבין. הרן הציע לי פשוט לקחת מזרק לבד ולקבור את עצמי. תן את האלכוהול פה. רק שנייה, אני סוגר. האלכוהול, מה זה? זה? זה כן. אתה עוזר מצוין. כן. וגם לא כואב. זה מרגיש נעים שמלטפים. נעים וחם. זה יותר קר. אני אקח את המזרק למחת. אני לא פותח לך? לא, זה צריך בצורה סטרילית, אני אראה לך איך עושים את זה, עושים ככה. לא נעשית בצורה כזאת ופותחים ככה. אוקיי. בלי לגעת במזרק, רק לפתוח. אחרי מאוד טוב זה. עכשיו אותו דבר תעשה עם המחט. בלי לגעת בקצה. אבל אין פה את השני צדדים. אני אעשה את זה נתן, כי זה נתפלה עם זה. אני אעשה, יש פה שני צדדים, ולפעמים לא, אז אני אעשה ככה פשוט. שם את המחט. אתה תחזיק את זה. עכשיו, תחזיק לגיל את היד שלא יפחד. או ככה. ואני דוקר אותך גיל. זה כל הכאב. אני מצטער. אני מצטער גיל. לא, זה בסדר, אתה לא צריך להצטער להפך. יואו. פוצצת. כן. מזל של עוני לא צילם לי את הפה, את הפרצוף. אבל אנחנו חושבים את ההנחות ואתה מתאפק ויפה, אני מאוד מעריך את זה. קצת פחות. זה עוד יוצא כל הזמן. אבל לא שאבת כמעט כלום. הוא פשוט כאב לו מאוד, אז נתקור אותו עוד פעם אחת כאן. פעם אני אצלם את הפנים. אל תצלם את הפנים. סתם, זה צחוק. כואב. אני אצלם רק פה. עכשיו זה פחות כואב, נכון? נכון, עכשיו זה כואב. לא כואב בכלל, דרך אגב. פעם הראשונה מאוד כאבה, פעם השנייה ממש לא הרגשו אותה. אתה חוררת את זה של ברוכית? כן, אתה רואה שהיא התמוטטה קצת? עכשיו היא תנוקז כל הזמן, ועכשיו אנחנו מאחר שאין לנו, סליחה, נתנו לדקר, תן לי את המחט פה. עכשיו כדי ש... אנחנו עושים לו כאן תחבושת כזאת, ובבית אני אחבוש לו את זה עכשיו, חכה, יש לי תחבושת. את זה לזרוק בפח בבקשה, בסדר? אוקיי. אל תתחיל בלעדיי. אני לא מתחיל בלעדיך. דקה. טוב, זה די נגמר, אני מפסיק.